אנחנו נתחיל עם שיר שנקרא דמגוגיה רגשית, מילים לחן וביצוע רוני שקלים, ספיר וולך, אני רון אבר, תהנו. השיר הבא עדיין אנחנו, והוא נקרא דיאלוג מונולוגי. של החדר, אולי
כתבה הלחינה ותבצע רחל דרורי, והוא נקרא רק את הים. רחל. אני מדליק סיגריה ונושם את הים, הוא נותן לי כוח לחיות. אין לי כלום בלעדייך וגם לא רוצה, לא כסף, לא זמן, לא בית. יש לי רק את הים, יש לי רק את הים, את הים, יש לי רק את הים. ונושם את הים שעובר איתי את הימים, ורק דרכו אני קרוב אלייך. תודה. אני רוצה להזמין את טיפה. אז השיר הבא נקרא מקום אחר, כתבה הלחינה ותבצע אותו יפעת גולן, לפסנתר רוני שפגשתם כבר. Thank you.
שקט לגלות את עצמך השקט אותך לא יכול להכיל תמיד חיכית בפינה וברגע פתאומי תפסת אותה בשנייה השיר הבא נקרא עד שיעלה הבוקר, כתבו אותו מרגריטה גרין ושולמית ארנון ויבצעו אותו מלא אנשים על הבאס חזי נחמיה, שולמית על הפסנתר, מרגריטה על הגיטרה, לא חסרים לך נגנים פה? ואושרי, ואושרי אבוטבול Thank you.
תודה רבה. השיר הבא מצטרף אלינו אורי צמרת. השיר נקרא מלח הים, זה שיר שכתבתי והלחנתי ומבצעים איתי כל האנשים היפים האלה לידי. זהו, שיר תפילה, תהנו. Thank you.
תודה רבה. השיר הבא נקרא מטבעות של מילים. כתבו והלחינו אותו ספיר וולך ויצחק מייטליס, ושולמית תנגן. להישמע מבינה, חוקרת נפשות במילים גבוהות ושפה. אולי זו בכלל הגדרה מיוחדת לשפיות, מאחלת לעצמי להישאר תמיד בנקודה שבה הטוב והרע הם כלל אויבים. יום אחד יהיה פה שלום, אני אומר פה ואני מתכוון אצלי. כולם פתאום דומים, זו סתם תיבת הצרקה עם כאן שלי. אני יודעת מה כל אחד מרגיש ואיזו תכונה בדיוק הוא רוצה להדגיש. יושב כאן שרוע, אולי העולם לא כל כך גרוע. לקפוץ על טרמפולינה של אושר מבלי ליפול חסרי שליטה לתהום של חרא. זו סתם תיבת עץ ריקה עם כמה מטבעות של מילים, אבל מטבעות של מילים אין מורכב העולם שלי. תודה רבה. השיר הבא נקרא יום שישי בערב, כתבה הלחינה ותבצע אותו שולמית ארנון. נשב לשולחן, תאכל מהר לפני שיגמר. לפני שיתקרר. ואין עניין ואין לאן.
נלחם על חמצן. או שתאכל את זה כאן. נקרא מיליון ואחת, זה שיר שאני כתבתי והלחנתי ושולמית תלווה אותי. נשיקות היא אמרה, אני רוצה מיליון נשיקות. חיכה כשהיא התעוררה, אני רוצה מיליון נשיקות. ואין לך ברירה, היא אמרה, אל תתן לי לחכות. יש לה כוח אהבה לשבירה, והיא שומרת את הצלקות. החדר הוא בועת עשן, אני נחנקת. החדר הוא בועה של זמן שמתקתקת. מי נזהרת? מי נשמרת? מי סופרת? המציאות תנחת עלינו במיליון ואחת. לפני כמה דקות היא אמרה שנעים כבר כמה דקות. חיכה אליי ונשארה, היא רוצה מיליון נשיקות. ועכשיו תתקרבי, אמרה, במרחק מתחילים הספקות. יש לך כוח גם כשאת שבירה, ובמגע ירגעו השתיקות. החדר הוא בועה של זמן שמתרפקת, והמרחב מרגיש מוגן כשהיא צוחקת. מי נזהרת? מי נשמרת? מי סופרת? המבט יביא אותנו למיליון ואחת. כל הזמן בעולם היא אמרה, את ואני יכולות לחכות. כל הזמן בעולם הוא קיים כדי לסוף מיליון נשיקות. ועכשיו תתרגשי, אמרה, כי אנחנו כל כך מתוקות. עם הכוח ועם השבירה, ושתמיד נשאר חבוקות. עם המרחב מרגיש מוגן כשהיא שותקת, והעולם שמתעורר כשהיא צוחקת. מי נזהרת, לא זוכרת ובוחרת. איך נפתיע כשנגיע למיליון ואחת? תודה רבה.
אז ככה, לפני שנעבור לחלק הבא של הערב, אני רוצה בשם החבר'ה של הסדנה להגיד תודה למכללה, לבית הספר הד למוזיקה, ליהודה ולמורים שלנו. אני רוצה להזמין לבמה את האנסמבל האתני של בית הספר ואת המנחה המדהימה של הסדנה הזאת, קורין אלעל. ערב טוב. אני רק רוצה להגיד שאני כל כך גאה בכם, שזה מדהים. תודה רבה לכם, שאתם מדהימים. Non, ça marche ou ça marche pas? Comment je t'ai mené, Mayon? Eh, rêve. Let's go.
אני מקווה שאתם נהנים ממה שעשינו עם השירים של קורין, אז זו הזדמנות להודות לקורין שהרשתה לי לשחק בהם ולהשתולל. אז הנה עוד הפתעה, קורין. רגע, שנייה, רגע. שנייה. הכבל שלי התקלקל. אני אסדר אותו. המכנסיים נפלו לי פשוט. אוקיי, הכל בסדר. לא הבנתי למה הם נופלות לי. לפעמים ביני זה הפתעה If I'm in
תמים ביני לבין עצמי, אני שומעת את קולו של חלומי. לפעמים ביני לבין עצמי, אני שומעת את לחיו של חלומי, והוא שואל הנגנים האחרים, כן. זה דבורה על שירה ואייל על הפסנתר, ליאון גיטרה, אלי אקורדיון, ניתאי על הבאס שנרתם להחליף את נמרוד עצמון, תוך שבוע הוא למד את החומר, שחר בר ואושרי. אין לי משפחה, רק אושרי. מה עם החתול? אילן, או יואל, החתול. נכון. תראו את החתול. תסתכלו. לא ראית אותו? יש לו שפם. רגע. של עצמנו נצמדים לקירות הבתים, ורוב הזמן מתביישים בגופנו, חופרים נקלטים. אנחנו נמלטים ממסיבה משוגעת, מתחכים לזירות משוטים. כל יבשה היא ספינה שטובה כשחופרים נקלטים.
השיר האחרון שלנו לערב המדהים הזה, המרגש הזה, בספירה חדשה השיר הזה, לכבוד יואל, ספירה חדשה. אין לי ארץ אחרת גם אם אדמתי בוערת רק מילה בעברית חודרת אלוקיי אל נשמתי בגוף כואב בלב רעב כאן הוא ביתי לא אשתוק ירצי שינתה
תודה רבה לקורין אלאל. תודה לכם, קהל יקר. תודה רבה.